עכשיו למשהו אחר. היום מתוכנן באוסטרליה הפסטיבל השנתי של חקני אלוויס. המלך עזב אותנו לפני יותר מ-40 שנה, אבל מעריציו לא שוכחים לציין את יום הולדתו, שהיה בשבוע שעבר, והם עדיין עוסקים ברצינות רבה בתעלומה שמרחפת סביב נסיבות מותו. דוח הנחיתה שלאחר המוות ייחשף רק בעוד 7 שנים. אז אולי נגלה שאלוויס עדיין חי? שלום לדודי פטימר, עיתונאי ומבקר מוזיקה. מה אנחנו עדיין, תודה, בסדר גמור, מה אנחנו עדיין לא יודעים על המוות של אלוויס? תראי, יש כל הזמן ספקולציות, מלבד העובדה שהוא חי, שזו בכלל ספקולציה. כן, כן, סליחה, שכחתי לשאול, איפה אתה עומד בדיון הזה? אני מעריץ ענק של אלוויס, את רואה את החדר שלי, יש פה פוסטרים שלו וכל מיני דברים כאלה. אני באמת אוהב את אלוויס, מגיל 10 בערך, חפרתי בכל מידע שקשור על הבן אדם הזה. אז הוא מת או חי, לדעתך? מת, לא צריך להגזים, המורשת שלו חיה, אבל בואו נגיד, בואו נהיה מציאותיים, בן אדם מת, כי פתאום את רואה סיני שטוען שהוא אלוויס, זה לא לעניין, את יודעת. לדעתי, כשנגיע לשנת 2027, אנחנו לא נמצא משהו שאנחנו לא כל כך יודעים, אז ימצאו עוד איזה ממצא קטן או דיוק יותר ברור למה קרה שם, וזה ישים אולי סוף לספקולציות, אבל עדיין אנשים יאמינו שאלוויס חי, ועדיין המורשת שלו תמשיך ותבער כבר למעלה מ-40 שנה. כן, אז בוא נגיד באמת מילה על המורשת. אנחנו ראינו בדיוק את התמונות של הפסטיבלים שמתקיימים כל שנה בכל רחבי העולם. מה גורם לאנשים עדיין לסגוד לאלוויס ולמוזיקה שלו? האם באמת בעידן של היום, של האינסטגרם והכוכבים שקמים היום, הם נעלמים מחר, אנחנו עוד 50 שנה עדיין נשמע את השירים של אלוויס? אנחנו עדיין נשמע חד משמעית, כי מדובר בקלאסיקה. אלוויס היה פורץ דרך בזמנו, הוא גם מזג בין ריתם אנד בלוז שחור לבין מוזיקת קאנטרי לבנה, והוא היה גם, הוא היה אחד הסטארים הראשונים. אולי סינטרה היה לפניו סטאר ברמה כזאת. כן, אבל סינטרה זאת דוגמה טובה. סליחה, סינטרה יש לו באמת מוזיקה קלאסית שאי אפשר לערער עליה, אבל אתה לא רואה לו מיליוני חקיינים או לא יודעת, מאות אלפי חקיינים בעולם. נכון מאוד. נכון מאוד. אז אלוויס הוא בז'אנר של מייקל ג'קסון. כאלה שהפכו למיתוס עוד בחיים. החקיין הראשון של אלוויס היה בשנת 56, כשאלוויס עוד התחיל את הדרך שלו. כבר אז היה לו חקיין. זה משהו מטורף. והשירים, המלודיות כל כך יפות, והטקסטים נוגעים, הוא שר גם על שלום, הוא שר גם על שירי מחאה, הוא שר גם על אהבה כמובן, והקול שלו, איזה קול שהשתבח עם השנים, גם בהופעה האחרונה שלו, שהוא שר את My Way ב-77, שזה אולי כמה שבועות לפני שהוא נפטר, הוא עדיין, גם כשהוא כבר היה עייף והתאמץ, הוא עדיין נתן את כל כולו. טוב, אז הבנו שאתה באלוויס מאמין, ולפחות במוזיקה שלו. אני מאמין באלוויס ובמוזיקה שלו ובסרטים שלו ובהכל. הוא האליל שלי. דודי פטימר, תודה רבה לך על השיחה הזאת. תודה לך, עמנואל. זהו, אנחנו מסיימים כאן. תודה רבה לכל האורחים שהיו איתנו היום. תודה רבה לך, טל בוסידן, על התרגום לשפת הסימנים. עד כאן משחק חוץ, המגזין העולמי של ערוץ כנסת. תודה לכם ולכן על הצפייה בנו. והתוכנית הזאת אפשר לצפות בכל עת ביוטיוב, גם בפייסבוק. נהיה כאן בשבוע הבא עם עוד משחק חוץ. להתראות.